סופי, אז לאיזה הצגה אנחנו הולכים עם חני? להצגה לקוסמת רצינות. ומה רצית לשאול אותה? מי שיחק את טוטו? מי משחק את טוטו? מי את חושבת? אני לא יודעת. סופי? ומי משחק את דורותי? מישהי שקוראים לה אילנית. אילנית משחקת את דורותי. כן. ומי משחק את אותו שלה? אני לא יודעת. אולי חני יודעת. אז נשלח לה את זה ונשאל אותה? כן. טוב, תשלחי לה נשיקה. לא רוצה לשלוח לה. טוב. ונורא תשמח. לא. טוב, לא צריך. תגידו ביי ביי.